Shabbat Shalom. Welcome to the Bokir Shabbat Hebrew Torah reading team. Reading with United Israel World Union, bringing you the words of Torah, the words of life. Baraku et Yehovah HaMevorach. Baruch Yehovah HaMevorach Leolam Va'ed. Baruch Yehovah HaMevorach Leolam Va'ed. Baruch atah Yehovah Eloheinu melech haolam asher baka banu mikol ha'amim ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה יהובה נותן התורה. Amen. יעמוד רמז בן יוסף להתורה. וידבר יהוה אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמון ותולעת שני ושש עזים ואורות אלים מאדמים ואורות תחשים ועצי שיטים, שמן למאור, בשמים לשמן המשחה ולקטורת הסמים, אבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו, וכן תעשו. ועשו ארון עצי שיטים 2.5 אורכו ו1.5 רוחבו ו1.5 קומתו. וציפית אותו זהב טהור מבית ומחוץ, תצפנו, ועשית עליו זר זהב סביב. ויצקת לו 4 טבעות זהב, ונתת על 4 פעמותיו, ו2 טבעות על צלעו האחד, ו2 טבעות על צלעו השנית. ועשית בדי עצי שיטים, וציפית אותו זהב, והבאת את הבדים בטבעות על צלעות הארון, לשאת את הארון בהם. בטבעות הארון יהיו הבדים, לא יסורו ממנו. ונתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך. ועשית כפורת זהב טהור 2.5 אורכו ו1.5 רוחבו. ועשית 2 כרובים זהב
מקשה תעשה אותם משני קצות הכפורת, ועשה קירוב אחד מקצה מזה וקירוב אחד מקצה מזה. מן הכפורת תעשו את הקירובים על שני קצותיו, והיו הקירובים פורשי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו. אל הכפורת יהיו פני הקירובים. ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. ונועדתי לך שם, לדיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקירובים אשר על ארון העדות, את כל אשר אצווה אותך אל בני ישראל. ועשית שולחן עצי שיטים 200 אורכו, ואמה רוחבו, ואמה וחצי קומתו, וציפית אותו זהב טהור, ועשית לו זר זהב סביב. ועשית לו מסגרת תופח סביב, ועשית זר זהב למסגרתו סביב. ועשית לו 4 טבעות זהב, ונתת את הטבעות על 4 הפאות אשר ל4 רגליו. לעומת המסגרת תהיינה הטבעות לבדים לשאת את השולחן. ועשית את הבדים עצי שיטים, וציפית אותם זהב, ונישא בם את השולחן. ועשית קערותיו וכפותיו וכסותיו ומנקיותיו אשר יוסח בהן זהב טהור תעשה אותם. ונתת על השולחן לחם פנים לפני תמיד. Yasha Korak Ta'amoya Albert Alfio Lehatorah. ועשית מנורת זהב טהור, מקשה תעשה המנורה, ירחה וקנה, גביעיה וכפתוריה ופרחיה ממנה יהיו. ו6 קנים יוצאים מצידיה, 3 קני מנורה מצידה האחד, ו3 קני מנורה מצידה השני.
3 גביעים משוקדים בקנה האחד, כפתור ופרח. ו3 גביעים משוקדים בקנה האחד, כפתור ופרח. כן ל6 הקנים היוצאים מן המנורה. ובמנורה 4 גביעים משוקדים, כפתוריה ופרחיה. וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, ל6 הקנים היוצאים מן המנורה. כפתוריהם וכנותם ממנה יהיו, כולה מקשה אחת זהב טהור. ועשית את נרותיה 7, והעלה את נרותיה, והאיר אל עבר פניה. ומלכיה ומקטותיה זהב טהור. כיכר זהב טהור יעשה אותה, את כל הכלים האלה. וראה ועשה התבניתם אשר אתה מוראה בהר. ואת המשכן תעשה 10 יריעות, 6 מוסר ותכלת וארגמן ותולעת שני. כרובים מעשה חושך תעשה אותם. אורך היריעה האחת 8 ו20 באמה, ורוחב 4 באמה היריעה האחת. מידה אחת לכל היריעות. 5 היריעות תהיינה חברות אישה אל אחותה, ו5 יריעות חברות אישה אל אחותה. ועשית לולאות תכלת על שפת היריעה האחת, מקצה בחוברת. וכן תעשה בשפת היריעה הקיצונה במחברת השנית. 50 לולאות תעשה ביריעה האחת, ו50 לולאות תעשה מקצה היריעה אשר במחברת השנית. מקבילות הלולאות אישה אל אחותה. ועשית 50 גרסי זהב, וחיברת את היריעות אישה אל אחותה בקרסים, והיה המשכן אחד. ועשית יריעות עזים לאוהל על המשכן, 12 יריעות תעשה אותם. אורך היריעה האחת 30 באמה, ורוחב 4 באמה. היריעה האחת מידה אחת ל12 יריעות. וחיברת את 5 היריעות לבד, ואת 6 היריעות לבד, וכפלת את היריעה השישית אל מול פני האוהל. ועשית 50 לולאות על שפת היריעה האחת, הקיצונה בחוברת. ו50 לולאות על שפת היריעה החוברת השנית. ועשית קרסי נחושת 50, והבאת את הקרסים בלולאות, וחיברת את האוהל, והיה אחד. וסרח העודף ביריעות האוהל, חצי היריעה, והעודפת
תזרח אל אחורי המשכן. והאמה מזה באורך היריעות האוהל. יהיה שרוח אל זידי המשכן מזה ומזה לכסותו. ועשית מכסה לאוהל אורות אלים מאודמים, ומכסה אורות תחשים מלמעלה. ועשית את הקרשים למשכן עצי שיטים עומדים. 10 אמות אורך הקרש, ואמה וחצי האמה, רוחב הקרש האחד. 2 ידות לקרש האחד משולבות, אישה אל אחותה. כן תעשה לכל קרשי המשכן. ועשית את הקרשים למשכן 20 קרש לפאת נגבה תימנה. 40 אדני כסף תעשה תחת 20 הקרש, 2 אדנים תחת הקרש האחד לשתי ידותיו, ו2 אדנים תחת הקרש האחד לשתי ידותיו. ולצלע המשכן השנית לפאת צפון 20 קרש, ו40 אדניהם כסף, 2 אדנים תחת הקרש האחד, ו2 אדנים תחת הקרש האחד. ולירכתי המשכן ימה. תעשה 6 קרשים, ו2 קרשים תעשה למקוצות המשכן הירכתיים. ויהיו תואמים מלמטה, ויחדיו יהיו תמים על ראשו אל הטבעת האחת. כן יהיה לשניהם, לשני המקצועות יהיו. והיו 8 קרשים ואדניהם כסף 16 אדנים, 2 אדנים תחת הקרש האחד, ו2 אדנים תחת הקרש האחד. ועשית אבריחים עצי שיטים 5 לקרשי זלה המשכן האחד, ו5 אבריחים לקרשי זלה המשכן השנית, ו5 אבריחים לקרשי זלה המשכן לירכתיים ימה. והבריח התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקצה אל הקצה, ואת הקרשים תצפה זהב, ואת הטבעותיהם תעשה זהב, בדים לבריחים, וציפית את הבריחים זהב. והקמת את המשכן כמשפטו אשר הוראת בהר. תשע כוח. תעמוד רות בת יוסף להתורה. ועשית פרוכת תקלת וארשמן ותולעת שני ו6 מושזה. מעשה חושב יעשה אותה קרובים. ונתת אותה על 4 עמודי שיטים מצופים זהב, והם זהב, על 4 אדני כסף. ונתת את הפרוכת
תחת הקרבסים והבאתה שמה מבית לפרוקת את ארון העדות. והבדילה הפרוקת לכם בית בין הקודש ובין קודש הקודשים. ונתת את הכפורת על ארון העדות בקודש הקודשים. ושמת את השולחן מחוץ לפרוקת ואת המנורה נוכח השולחן על צלע המשכן תימנה. והשולחן תיתן על צלע צפון. ועשית מסק לפתח האוהל תקלת וארגמן ותולעת שניש ושש מוזות מעשה רוקים. ועשית למסק 5 עמודי שיטים וציפית אותם זהב ובהם זהב. ויצקת להם 5 אדני נחושת. ועשית את המזבח עצי שיטים 5 אמות אורך ו5 אמות רוחב רבוע יהיה המזבח ו3 אמות קומתו. ועשית קרנותיו על 4 פינותיו ממנו תהיינה קרנותיו וציפית אותו נחושת. ועשית סירותיו לדשנו ויעב ומזרקותיו ומזלגותיו ומחתותיו לכל כליו תעשה נחושת. ועשית לו מקבע מעשה רשת נחושת. ועשית על הרשת 4 טבעות נחושת על 4 קצותיו. ונתת אותה תחת קרקוב המזבח מלמטה. והייתה הרשת עד חצי המזבח. ועשית ודים למזבח בדי עצי שיטים. וציפית אותם נחושת. והובא את בדיו בטבעות, והיו הבדים על שתי צלעות המזבח בעת אותו. נבוב לוחות תעשה אותו, כאשר הראה אותך בהר כן יעשו. תשקוע יעמוד מיכאל בן חן לתורה. ושסית את הזר המשכן את נגב תאמנה כלאים לזה 6 מוזה 100 באמה או ריק לפאה אחת ועמודיו 20 ועדניהם 20 נחושת והעמודים ועסוקיהם כסף.
וכן לבעט זעפון בעורת כלאים מהעורק ועמודיו 20 ועניהם 20 נחושת והעמודים ועסוקיהם כסה ורוע הזה לבעט ים כלאים חמישים אמה עמודיהם עשרה ואדניהם 10 ורוע הזה לבעט קדמה מצרעה 50 אמה ו15 אמה כלאים לקטה עמודיהם 3 ואדניהם 3 ולקטב השני 15 כלאים עמודיהם 3 ואדניהם 3 ולשאה הזה מסך 20 אמה תקלת ואגמד ותולעת שני ושש מודזה מעשה רכב עמודיהם 4 ואדניהם 4 כל עמודי הזה סביב מחוצקים כסף והם כסף ואדניהם נחושת עורק הזה 100 ואמה ורוחב 50 ב50 וקומה 5 אמות 6 מוזה ועניהם נחושת לכל כלי המשכן בכל עבודתו וכל יתדותיו וכל יתדות הזה נחושת. Yasher Kovak. Baruch atah Yehovah Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata betochenu. Baruch atah Yehovah noten haTorah. Amen. The Haftorah for this Shabbat is taken from 2 Kings chapter 12 verses 1 to 17. That's 2 Kings chapter 12 verses 1 to 17. Baruch atah Yehovah Eloheinu
מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים, ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה יהובה, הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק. אמן. תעמוד רות בת יוסף להפטורה. אוקיי. בן 7 שנים יהואש המלכו בשנת 7 ליהוא מלך יהואש, ו40 שנה מלך בירושלים, ושם אמו זביה מבאר שבע. ויעש יהואש הישר בעיני יהובה כל ימיו, אשר הורכו יהוידע הכהן. רק הבמות לא שרו עוד העם המבכים ומקטרים בבמות. ויאמר יהואש אל הכהנים, כל כסף הקודשים אשר יובא בית יהובה, כסף עובר, איש כסף נפשות ערכו. כל כסף אשר יעלה על לב איש להביא בית יהובה, ייקחו להם הכהנים איש מעט מכרו, והם יחזקו את בדק הבית לכל אשר ימצא שם בדק. ויהי בשנת 23 שנה למלך יהואש, לא הזכו הכהנים את בדק הבית. ויקרא המלך יהואש ליהוידע הכהן ולכהנים, ויאמר אליהם, מדוע אינכם מחזיקים את בדק הבית? ועתה אל תיקחו כסף מאת מכריהם, כי לבדק הבית תיתנוהו, ואותו הכהנים לבלתי קחת כסף מאת העם, ולבלתי חזק את בדק הבית. ויקח יהוידע הכהן ארון אחד, ויקול חור בדלתו, וייתן אותו עצי המזבח מימין בבוא איש בית יהובה. ונתנו שמה הכהנים שומרי הסף את כל הכסף המובא בית יהובה. והכירותם כי רב הכסף בארון, ויעל סופר המלך והכהן הגדול, ויצורו וימנו את הכסף הנמצא בית יהובה. ונתנו את הכסף המתוקן על ידי עושי המלאכה המופקדים בית יהובה, ויוציאוהו לחרשי עצי ולבונים
העושים בית יהוה, ולגודרים ולחוצבי האבן, ולקנות עצי ואבני מחסב, לחזק את בדק בית יהוה, ולכל אשר יצא על הבית לחוזקה. אך לא יעשה בית יהוה סיפות, כסף, מזמרות, מזרקות, חצוצרות, כל כלי זהב וכלי כסף, מן הכסף המובא בית יהוה. כי לעושי המלאכה יתנוהו, ויזכו בו את בית יהוה, ולא יחבשו את האנשים אשר ייתנו את הכסף אל ידם, לתת לעושי המלאכה, כי באמונה הם עושים. כסף אשם וכסף חטאות לא יובא בית יהוה, לכהנים יהיו. תשע כוח על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו יהובה אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ותפארת על הכל. יהובה אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי, תמיד לעולם ועד. ברוך אתה יהובה מקדש השבת. אמן. Amen. Amen. And thus ends the reading of Torah Parashat Terumah and its Haftarah. May Yehovah bless the reading of His words. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom.